מצוין, יופי, הרבה הרבה יותר טוב. מאוד חשוב המקום האנרגטי שבו אנחנו נמצאים ברמת ההסתובבות האנרגטית, על מנת שלא יהיו פריצות, כן? כי פריצה אנרגטית, המשמעות שלה זה אובדן איכות הטיפול האנרגטי שמתבצע פה. כי אנחנו לא רק מדברים, וסורן תמיד מזכיר, לא באנו הנה רק לדבר, יש פה הרבה עבודה שנעשית על הנוכחים פה בחדר, בעזרת הישויות שנמצאות פה, וכל גוף אנושי הוא בעצם מוליך אנרגיה. וכאשר לא קיים אדם, או לא קיים גורם חי, שמהווה סגירה במעגל, אז ישנה בריחה. לכן לפעמים כאשר אין אדם, אנחנו נוהגים להשתמש בקריסטל. קריסטל זה בלי ספק, אפשר לכנות את זה, יצור חי, כן? שמעביר אנרגיה בצורה מאוד ברורה. אפשר לשים כלב, אבל כלב פשוט מסתובב. ולא הבעיה, אבל כן חשוב לשמור על המעגל האנרגטי, ובשביל שהעבודה, ובכלל כל עבודה אנרגטית שעושים קבוצה של אנשים, עדיף שלא יתקיימו אותם פריצות אנרגטיות, כי זה מונע את הסיבוב השלם והעברה הרמונית שיכולה לקרות אל מול בין אנשים, בין אדם לאדם. זאת גם הסיבה שאנחנו מבקשים הרבה פעמים לא לסגור את הידיים ואת הרגליים, כן? כי אז יש מפרץ אנרגטי, בדיוק כמו שיושבת הילדה שם. אולי היא יכולה לשים משהו, כן? ופשוט שלא יהיה קפיצה אנרגטית מעל אדם מסוים. יש הרבה חשיבות לכך, כי לא, אנחנו לא באנו הנה רק לדבר. באתם הנה לקבל, ותאפשרו לעצמכם להיות בקבלה. תנו לעצמכם לחוות את האנרגיה ולהתנקות דרכה, ותנו לעצמכם לקבל את המידע האנרגטי גם כן, חוץ מהמידע המילולי, הרוחני, שאנחנו כאן מדברים עליו שוב ושוב ושוב. איך אתם מרגישים? איך אתם מרגישים בשבועות האלו האחרונים? לא פשוט, נכון? אני מצוין. היא מרגישה מצוין. תקופה מאוד אינטנסיבית. כן, נכון, נכון. זו תקופה מאוד אינטנסיבית. מאוד מהירה. ממש אפשר לומר שבשבועיים פחות או יותר, שאתם חשים תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית, האנרגיות עוד פעם עושות קפיצה, וכולם חשים את זה, אתם לא לבד, ומי שלא חש את זה מצוין, זה אומר שהוא עושה עבודה טובה במיוחד, כן? וסורן רואה הרבה אנשים שמתמודדים מול הבסיס של הפחדים שלהם, מול התיקונים הבסיסיים שלהם, ממש ממש ממש, זה מאוד מרגש אותנו לראות את כל זה, מאוד, כי בעצם זה אומר שכולכם כאן מתכוננים למעין שלווה מסוים. אתם לא יכולים להתעלם מהדברים שבאמת מפריעים לכם, ולכן לא תוכלו לברוח גם מהפתרון של הדברים. הפתרון יגיע אם תרצו בכך או לא, כן? אם זה יבוא על ידי מכה אחת או שניים, או אם זה יבוא על ידי פשוט תובנה שתגיע יום אחד או לילה אחד, הפתרון יבוא ואתם תהיו מספיק אמיצים. וזה סורן בטוח, במיוחד סורן מדבר באופן כללי כלפי כל המין האנושי. אבל במיוחד האנשים שיושבים פה בחדר, שנמצאים בעבודה כל כך חזקה כלפי פנים בתוכם, וגם כלפי חוץ, במעשים, בדיוק יומיומי, בצורה נהנה לעקוב אחריכם ולראות את ההתנסויות שאתם עוברים, את הכישלונות הקטנים גם כן, יש הרבה כאלו, ואת ההצלחות הגדולות שאתם רוכשים גם כן. וסורן מבקש, בשביל להתמודד עם התקופה האינטנסיבית שלא הסתיימה עדיין, סורן מאמין שהיא תמשיך ותהיה גם בשבועות הבאים. גם, ימשיך להיות ככה, כן? חשוב לדעת לנוח, חשוב לדעת ליהנות מההצלחות שאתם רוכשים. אם הצלחתם דבר מה, אתם מרגישים בנחת, אל תרוצו כל כך מהר לדבר הבא. תנו לעצמכם ליהנות מהחוויית ההצלחה, כן? תנו לעצמכם להרגיש מלאים, תנו לעצמכם לחוש נחת עם הדבר הזה. וכאשר אתם מרגישים מועקה, קשה לכם, האינטנסיביות
האנרגטית קשה וגדולה מדי, אנחנו מבקשים ממכם בסך הכל לעצור רגע ולאפשר לעצמכם לבכות את הבכי שרוצה לצאת החוצה, לכעוס, לכעוס את הכעס שרוצה להתבטא, להביע את התסכול שאתם מרגישים, לא לפחד מהבעה הרגשית. האמת היא שככל שאנשים יהיו יותר ויותר מוכנים ושלבים עם הבעת הרגשות שלהם, כך פתרונות יגיעו הרבה יותר מהר. רוב הזמן, בתקופה הנוכחית הזאת, המועקות הגדולות שאתם חווים הן מועקות רגשיות שבסיסן מגיע מהתיקון המרכזי שמולו אתם מתמודדים. והרבה פעמים אין לזה שום קשר לדברים שאתם חווים בחייכם ביומיום, אלא מדובר פה על רגש, טעון, אסוף, צבור, שמבקש לצאת. זה הכל. אז למה לא לתת לו לצאת? למה לא לאפשר לעצמכם להישבר? להתרסק לחתיכות? פעם ביום, לא יותר מזה. לא לפחד מהמשמעות של ההתפרקות הרגשית. ההתפרקות הרגשית הזאת תומנת בתוכה את השחרור שאתם צריכים לעשות בתור בסיס על מנת להמשיך ולהיות חזקים במהלך היום, במיוחד בתקופות אינטנסיביות. וסורן כל הזמן מעודד אתכם לבעה הרגשית הזאת, כן? אבל עדיין לא רואה אתכם עושים את זה בצורה מלאה. יש בכם בושה מול הבעה הרגשית. אתם מתביישים להיות חלשים, ולא מבינים שאדם שמביע חולשה הוא אדם חזק, לא אדם שצונח לחולשה 24 שעות ביממה. זה אדם חלש, זה אדם מדוכא, זה אדם לא מתמודד. אך אדם שיודע לומר, אני מרגיש רע, לעצור במהלך היום, לתת לעצמו את הדקה או השתיים, ולא יותר מזה צריך. כי רגש הוא כמותי, הוא לא קשור לזמן. זה תלוי כמה הכלי נפתח להבעה חיצונית, לא כמה הזרזיף הוא גדול. זה לא העניין. הרגש עצמו צריך כלי פתוח, וכלי פתוח הוא כלי שגאה בהבעתו הרגשית. לכן, אם אתם תרשו לעצמכם בצורה מודעת, גם הגברים החזקים שנמצאים פה, ובעיקר הנשים היפות והחזקות שכאן נמצאות, לבוא ולתת לרגש לפרוץ החוצה, ללא שליטה, בהבעה מלאה, ללא ניסיון למנוע ממנו, בשחרור מלא, תוך מספר דקות אתם תהיו מוכנים ונקיים ומדויקים מאי פעם. אז סורן אומר וממליץ הרבה פעמים לעשות את זה במקום לבד, לא מול אנשים, כי אם תעשו את זה מול אנשים אתם תחושו אשמה, במיוחד אנשים שיש להם כאן אחריות על אחרים. אז במקלחת זה מקום מצוין, כן? הניקיון של המים גם עוזר לניקיון רגשי. תתנו לעצמכם את הזמן לעשות את זה במקלחת, ותידעו את בני משפחה שאם הם שומעים בכי וצעקות וכל מיני דברים כאלה, הכל בסדר, זה הזמן הפרטי שלכם לעשות את זה. אין צורך בבושה, והלוואי והילדים החדשים שכאן נולדים ידעו ויכנסו למשפחה שבה יהיה לגיטימי להתפרק ולפקוט ולאבד שליטה, כל עוד זה למטרת איזון וכוח אל מול המטרות היומיומיות, כן? אז כבר אפשר להגיד את זה לילדים, כבר עכשיו, אמא בוכה והכל בסדר. אבא בוכה וטוב שכך. אם לא היה בוכה, לא יכל היה להיות חזק. את רוצה לבכות גם? מצוין, בוא נבכה ביחד. כמה דקות קטנות. אין צורך לבכות כל היום, שום דבר רע לא קרה, אנחנו רוצים לבכות. אז למה לא? אבל אתם צריכים להרשות לעצמכם, ללמד את עצמכם את האומנות הזאת, מבלי בושה. סורן מבטיח שיהיה קל הרבה יותר, וסורן מבקש מכל אחד שנמצא פה, בתקופה האינטנסיבית שכאן קורית, לתת לעומס הרגשות שכולו שייך לא רק למקרים שקיימים בגלגול הנוכחי שלכם. רוב הרגשות הללו שייכים מיידית לחוויות מגלגולים קודמים. אלו הם רגשות שחוויתם לפעמים מגיל אפס. ממש, זה עדיין אותו טעם של רגש. עד כדי כך לא הבאתם רגשות. הכלי מלא בנוזלים רגשיים שקיימים בגלגול קודם. אז בואו תחליפו אותם. תנו לכם להתפרק מהם. אנחנו מבטיחים שיהיה רק טוב.
אף אחד ממכם לא יהיה אומלל ויאבד את כוחותיו ויגיע לדיכאון. לא, כל עוד הוא מספיק חזק להתנער אחרי מספר דקות שהוא מרגיש שבחה מספיק ולהתקדם בחייו המעשיים, הוא ירגיש רק חזק יותר. ודבר אחד נוסף, וזה סורן במיוחד אומר את זה כאן לנשים, אתם לא תשתגעו. לא. זה לא שיגעון, זה לא אובדן שליטה עד כדי שיגעון, לא, זה שחרור. גם גברים מפחדים משיגעון על ידי הבעת הרגשות, כי זה כמו ליפול לתוך נער שלא ידוע מתי הוא יפסק, אבל הנער הזה הוא באמת חזק מאוד, נראה לכם שהוא חזק מאוד, אבל האמת שהוא נער קצר מאוד, והוא מתחיל ומסתיים. לא לפחד מהבעת הרגשות. השתמשו בזה, תלמדו את הנושא, זאת הדרך לשלווה, זאת הדרך לדיוק, וזאת הדרך לאמונה. לאמונה זאת הדרך. מדוע זאת הדרך לאמונה? בגלל שאדם שמרשה לעצמו להביע הבאה מלאה, הוא מאבד שליטה. וכאשר אדם לא נמצא בשליטה, משמעות הדבר שהוא חובר לאמונה, זה המשמעות של הכל. ועל זה סורן רוצה לדבר היום. כל הזה, החלק הראשון היה רק פתיחה לדברים שכבר אמרנו אותם. סורן רצה להזכיר לכם דברים על מנת שאתם תוכלו להשתמש בזה ממש בשעות הקרובות, ביומים הקרובים, כי עכשיו התקופה האינטנסיבית, אנחנו נמצאים באמצע שלה. הכלים האלו רלוונטיים לתקופה ממש קרובה. אמונה, על זה סורן הולך לדבר היום. אמונה, אמונה, אמונה. מצוין. תודה, תודה, תודה. יפה מאוד. אז מהי האמונה? האמונה משמעותה, הידיעה שישנם דברים מעבר להיגיון החומרי השכלי, שמשמעותו לרוב מיוחסת לאנרגיה הגברית, שיש משהו מתחת לפני השטח שהוא חזק יותר ואפילו מפיק ומייצר מיידית את מה שמעל פני השטח. האמונה משמעותה היא הידיעה שישנם גורמים נסתרים שמייצרים את כל מה שנראה סביבכם בכל רגע שעובר. ואדם שבוחר לחיות באמונה, הוא בוחר להימנע מהנטייה הטבעית האנושית, הטבעית, לבוא, וסורן אומר טבעית כי זה באמת הטבע האנושי, לבוא ולראות את העולם בהיגיון החומרי הבסיסי והמוכר בלבד. אדם שבוחר באמונה, בוחר בהכרח להתבונן על העולם מתוך בסיס אחר. עכשיו, אמונה יכולה להיות מהרבה מקומות, הרבה מקומות. אמונה הייתה הרבה מאוד שנים דתית. מה הכוונה דתית? ישנו אלוהים, צריכים להיות טובים אליו ולעשות מה שהוא אומר, ולכן אם הוא יאהב אותנו כי עשינו מספיק טוב, נזכה בהכל. זאת אמונה דתית. הכוונה היא שהפרץ האמונתי עדיין חובק יד ביד עם העולם החומרי. יש שיצרו האנשים המאמינים הדתיים מערכת יחסים חומרית עם אלוהים. האם אתם מבינים? אני אעשה כך וכך. והיו גם תשלומים חומריים, זה לא... עד היום ישנה רוב האוכלוסיות בעולם משלמות תשלומים חומריים על, על מנת שאלוהים יאהב אותם, כאילו שאלוהים בכלל אכפת לו מחומר. זה דתות שלמות שעדיין בודקות את עצמם לפי האמונות החומריות. אז למרות שהם מגדירים את עצמם מאמינים, הם בכלל לא. הם עדיין פועלים ברמה חומרית אל מול האלוהים ומצפים להטבות מתוך הטבות שנותנים לאלוהים ברמה חומרית. אני עושה את מצוותיו, אני עושה כך וכך, אני משלם את התשלום, אני נותן לאחרים כי כך אמרו לי לעשות, אני עושה מה שאלוהים אומר ובתקווה שהאמונה צודקת ואלוהים יאהב אותי בחזרה. רובכם כבר יודעים. אם זה מחיים ארוכים או אם זה מהתנסויות קצרות של זמן קצר, כולכם, כל מי שיושב פה בחדר, כבר הבין את המשמעות שזה לא עובד כך.
זה לא עובד כך, כנראה זה לא הצורה, הייתי נפלא, כל כך עזרתי לאחרים. אבל זה לא קרה כלום, אלוהים לא נתן לי בחזרה בגלל שהייתי טוב לאחרים כמו שכתוב היה בספר. וכן עשיתי את המצוות, אבל אלוהים לא אכפת לו. התפללתי כך וכך פעמים ביום, אלוהים לא רואה אותי. וישנם מיליארדי אנשים שמתפללים כך וכך פעמים ביום, ועדיין חייהם נמצאים במקום הנמוך ביותר, ועדיין עומדים במצוות שאמר אלוהים, וחייהם נמצאים במקום הנמוך ביותר. כי לא, הם לא מעיזים, עדיין לא מעיזים לחבוק את האמונה שכל אחד בעולם מכיר ויודע אותה, שאין שום שום אפקט ושום חשיבות בכלל לאינטראקציה החומרית האנושית, לאותו היגיון בסיסי שחושב שהכל עובד לפי החוקים החומריים. וכל אדם יודע את זה, עמוק בפנים, אבל לא מעיז. למה הוא לא מעיז? מישהו יודע מדוע אנשים עדיין מנסים בכוח להחזיק את הדת כאמונה או כל דבר? מדוע? שליטה מצוין. נכון. כי הם מאמינים, רוצים מערכת מסודרת, שבעצם התוצאות יהיו הגיוניות, כי מבחינתם ההיגיון יביא לסוג של שלווה. ורוב האנשים בעולם נמצאים בניסיון לחוש אמונה מתוך הצורך לשלוט. הדבר הזה הולך ונעלם, כי האמת היא שהאמונה היא אך ורק לראות ולהתבונן בעיניים מלאות ופתוחות בדבר הכי לא חומרי שקיים ביקום האנושי. ומהו הדבר הכי לא חומרי שקיים ביקום האנושי? רגש. כי רגש הוא ללא שליטה. רגש הוא דבר שמגיע מתוך חוסר שליטה. התפרצות של שמחה לא יכולה לבוא מתכנון. התפרצות של כאב לא יכולה לבוא רק בזמנים שאתם רוצים. רגשות הם ללא שליטה. לכן המין האנושי מפחד מהרגשות, ולכן בתוך הרגש, המקום המפחיד ביותר שתומן בתוכו שיגעון ואובדן, לפי המחשבה של המין האנושי הקדום, כן? שם נמצאת האמונה האמיתית. וכמו שסורן אומר הרבה פעמים, הרגש שבו אתם נמצאים ייצור את המציאות, וסורן הסביר את זה באלפי צורות. כל מה שסורן עושה פה בעצם, זה להעביר לכם מידע של התנהלות לעבר איזון רגשי, שהיא מתוך ידיעה שכל עוד אתם תהיו מאוזנים רגשית בכל סיטואציה שאליה תגיעו, ותחושו אושר מול כל סיטואציה בלתי מאוזנת שנמצאת מולכם, כך היקום יגיב אליכם באותה צורה. איך יהיו התוצאות החומריות? לא ידוע. העתיד לא ידוע. מה שבטוח, שאם תהיו מאושרים, כך ייראה כל רגע בדרך, ואם תהיו עצובים, כך ייראה. לכן כל מה שסורן אומר, זה לשכוח את הכאב, לשים אותו בצד בעזרת פעולות, בעזרת דיוק, בעזרת בחירה במילים נכונות, במעשים, עצירה של האוטומט הבלתי אמונתי, זאת אומרת אותו ניסיון שליטה, כי כל חוסר הדיוק מגיע מתוך ניסיון שליטה. אדם שבא וכועס על אחר, למה הוא כועס על אחר? הוא מנסה לשלוט עליו, תהיה כמו שאני רוצה, כן? זה חוסר דיוק. זאת הרגשה רעה שיוצרת מציאות. אדם שמנסה להטיף דברים, לגרום לאנשים לאהוב אותו, אדם שמנסה לשלוט בסיטואציה ולהניע את הכל בכיוון שהוא חושב, זה הכל ניסיון להיות בביטחון שגורם למצוקה רגשית ויוצר מציאות הפוכה. ולכן ההתעמקות היחידה שצריכה להיות לאדם האמיץ, שזאת הגדרותינו, הגדרה העיקרית לאדם רוחני, זה המשמעות שלה, זה אדם אמיץ, שבעצם מחליט לקחת את חייו במשניות מסוימת. הוא אומר אותו אדם, אני לא מסתכל רק על החומר, די, אני רוצה להתבונן על הדבר שמעבר, לרגש אני הולך. זאת אומרת, יש לי בעיה כלכלית, אני לא אסתכל על החומר עכשיו. לא, יש כאן תמונה, כאן בעיה רגשית שעליי לפתור אותה. אני אסתכל על הרגש ואפתור את המקום ברמה רגשית מתוך התמודדות והתנהלות עם העולם החומרי שנמצא סביבי.
הכוונה היא שימוש בעולם החומרי שבעבר היה העיקר בחיות האנושית למען שיפור מצב ההרגשה ולא הפוך. זאת אומרת, לא לתלות את ההרגשה במצב החומרי, אלא לקחת את המצב החומרי, לשחק איתו את המשחק הנדרש בשביל לשפר את ההרגשה, מתוך הידיעה שכאשר ההרגשה תהיה טובה, כך הכל יקרה. הרפיה מוחלטת מהעולם החומרי כחשיבות התבוננותית והחלטה מיידית להגיע לאיזון רגשי בכל מצב שבו אתם נמצאים. וצריך אומץ גדול מאוד לעשות את זה. בעיקר שרוב העולם עדיין לא תומך בדברים האלו. אנשים יגידו לכם, מה פתאום אתה חושב רק על רגש? אם אתה חושב רק על רגש אינך מציאותי, אבל זה לא נכון. אני מאוד מציאותי. אני פועל מרגע לרגע למען הרגשה טובה, אבל אני פועל. אני לא יושב במנזר, במדינה אחרת וחולם בהקיץ למען הרגשה טובה. לא, אני הולך ועושה את הדברים שיגרמו לי הרגשה טובה בחיים, ואם אני מזהה שמשפחה זה הדבר, אני אלך ויעשה הכל בשביל שתהיה לי אחת כזאת. ואם עבודה ונתינה זה הדבר, אני אעשה הכל בשביל לעבוד ולתת על מנת שאני ארגיש טוב וכו וכו וכו. אני מאוד מאוד מקורקע, אך אני מקורקע למען ההרגשה הטובה שלי. וכאן השינוי הגדול, זאת הרפיה מוחלטת למטרת רגש מאוזן. אבל אף אחד מהנוכחים פה בחדר, אף אחד לא מספיק אמיץ עדיין לבוא ולהרפות לחלוטין מהעולם החומרי. הכוונה היא שבכל סיטואציה שאתם תגיעו אליה, לא תתחילו לחשוב במונחים חומריים, אלא רגשיים באופן מיידי. יש לי בעיה רגשית שיוצרת את הבעיה החומרית, עליי מיד לפתור אותה. אני כבר לא מסתכל על העולם ומטיל את האחריות על העולם החיצוני. כל דבר שקורה בחיי תמון בהרגשה שאני נמצא בה. כל דבר שקורה סביבי מיוצר מתחושה שבה אני נמצא. ולכן עליי מיד לאסוף אנרגיה ולפעול את הפעולה, לפתור את הבעיה, להרפות את ההרפיה, וכל לא לבכות את הבכי לפעמים, בשביל לחוש בטוב על מנת שהדברים ישתנו. כי זה שסביבי לא קיים. האדם שסביבי לא קיים. המלחמות שסביבי אינם קיימות. כל דבר בעולם הוא בעל שינוי, אין שום דבר קבוע. אתם יודעים את זה שכבר יודעים מבחינה רפואית, שכל חודש שעובר אתם אנשים אחרים לגמרי. לא נשאר תא בגוף אחד במין האנושי שנשאר אותו דבר. זאת אומרת, אפילו החומר הכי ברור נמצא בשינוי, וכל רטט חומרי קבוע משתנה. זאת אומרת שאין שום דבר שיש לתלות עליו. בחומר הוא כל הזמן בשינוי. למה אתם עדיין דבקים כאילו שהחומר יש בו חשיבות בכלל? מדוע אינכם מספיק אמיצים לבטל לחלוטין את המשמעות החומרית ולפעול רק למען הרגשה טובה, למרות שזה אומר להפסיק לתכנן, ולמרות שזה אומר לפעמים להפסיק להתפלל, ולמרות שזה אומר להפסיק לדחוק באחרים, לעשות את מה שאתם חושבים שנכון, ועוד הרבה מאוד פעולות שמשמעותן היא שליטה וחוסר אמונה, ולבחור בפעולות והדברים שיגרמו רק לכם, רק לכם הרגשה טובה, רק לכם, מבלי ניסיון אפילו לגרום לאחר להרגיש טוב. אין פה מטרה לגרום לאחר להרגיש טוב, כי אם אתם תרגישו טוב אל מול האחר, הוא בהכרח ירגיש טוב. הוא בהכרח ירגיש טוב גם מבחינה אמונתית, כי הרגש שאתם נמצאים בו ייצור את האדם שמולכם בצורה מאושרת יותר, וגם מבחינה הגיונית, כי אין דבר יותר טוב ומאזן להיות, לחיות ליד, מאשר לחיות ליד אדם מאוזן. ולכן, כאשר אתם נמצאים בסיטואציה שבזוגיות אתם רבים, למה אתם משליחים מיד את הצרות שלכם על האחר? אתה לא מדויק, אתה מפריע לי, אני לא יכולה להיות מאוזנת כאשר אתה לא מאוזן, זה לא נכון. את יכולה להיות מאוזנת ליד ומול אותו אדם לא מאוזן.
אבל להפסיק להשליך אחריות על מה שקורה מבחוץ, מספיק. שר הכלכלה, סורן לא יודע, סורן, שר השפע, מה שזה לא יהיה. הוא עושה בעיות בגלל זה. לא נכון. הוא מיוצר מיידית מהמצב הרגשי שבו אתם נמצאים. אדם שמאושר ומאוזן ברעיון הכלכלי, ייצור סביבו מעגל כלכלי מאושר ומאוזן, למרות שהעולם כולו יהיה בתור ובור. זאת הבטחה. בגלל הגישה החברתית כך וכך, המצב זה לא נכון. זה מגיע רק מהרגע שבו אתם נמצאים, ולמרות שהגישה החברתית מקולקלת ויש כאוס בגישה החברתית, אתם כאנשים יחידים תיצרו איזון בפחדים שלכם, בסביבכם תהיה גישה חברתית אחרת. הכל יבוא לבד. זאת היא האמת. אתם לא צריכים לעשות כלום חוץ מהפעולות הרלוונטיות, הבעת הרגשות הרלוונטית וההרפאיה הרלוונטית על מנת לחוש טוב יותר. ואתם כל הזמן, בסורן אומר בכלליות, אל המין האנושי, וגם ספציפית אליכם, למרות שאתם מתקדמים בהרבה יותר, עדיין דבקים בנטייה לשנות את הבחוץ. ולהאשים אותו בתחושה הרעה שנמצאת לידכם. ואתם שואלים שאלה אם כך, איך אני יכול להרגיש מאוזן אם לידי אין, יש אדם כל כך לא מאוזן, שכועס, מפריע, פוגע, לא רואה בי וכו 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 וכו. אפשר, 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 אפשר. כי כל אדם שכועס החוצה, הכוונה היא שהוא כועס פנימה. אדם שמביע כעס ותסכול בחוץ, כועס ומתוסכל בפנים. תזהו את הסיבה ללמה הוא מדבר ומתנהג ככה. אתם יודעים את זה, האינטואיציה שלכם מספיק חזקה בשביל לדעת הכל על אדם והתנהגות שהוא נמצא בה. זה בצד אחד. וחוץ מזה, תבררו איך אתם יכולים לא להיות מושפעים מתגובות החוסר דיוק שהוא נמצא בהם, ולהחליט לא להגיב באותו משחק, לא בהתנסות. התנסות זאת עדיין תגובה של אותו משחק. מדובר פה על חמלה, הבנה של האחר, התבוננות עצמית, האם יש משהו בדבריו שנכון? כי כל עוד יש משהו בדברי האחר שגורם לכם למצוקה, זאת אומרת שאתם אלו שעוצמים עיניים אל מול המועקות שיש בתוככם. האדם הזה מעצבן אתכם כנראה במשהו הוא צודק בדבריו. כנראה הוא, למרות שהוא טועה בכל התנהגותו, משהו נכון לגביכם. עצרו רגע, מה מהדברים מדויק? בזה אני אשתנה. הוא צודק, להתראות, אני משתנה, תודה רבה. ממשיך לצעוק אותו אדם, אין סיבה ושום דבר לא רלוונטי ולא מדויק בדבריו שהוא אומר. זה תסכול שלו בלבד, לבוא ולהיות רגועים. אתם רוצים לכעוס? תיכסו בצד. יהיו שלבים מול אותו אדם. תתנו נתינה, תיגעו באותו אדם. תגידו לו, הכל בסדר. הכל בסדר אהובתי, אין לך מה כל כך לכעול, למה את כועסת? ותיתנו עצות מתוקות ומדויקות לאותו אדם, במיוחד אם הוא קרוב. ואם אתם מרגישים שהוא לא יכול להכיל את העצות, הרפו ממנו עכשיו, לאחר מכן הוא יהיה כבר פתוח. אל תשחקו את אותו משחק אנרגטי שבו הוא נמצא, ואל תאשימו אותו, את אותו אדם או אותה, את אותה אישה. אל תאשימו אף אחד בתחושות הפנימיות שלכם. בשום תחום, התחום משתנה מיד מהאיזון הרגשי שבו אתם תהיו. וככל שתפיקו את היומיום מההיגיון שצורן מדבר עליו, כך יותר ויותר מתנות יגיעו אליכם, וכך תוכלו לחיות ביותר ויותר בסערת האמונה, הכוונה בהתבוננות פנימה לגבי החיים, ולא החוצה. כך תוכלו לקום בבוקר ולומר, אני מאמין, אני יודע שדברים מתנהלים אחרת, ואני יודע מה לעשות בחיים בשביל שדברים יהיו בטוב. ובכל רגע שיש מועקה בתוככם, עליכם לוודא ממה היא מתקיימת, מה עשיתם לא מספיק, מה איפה נכשלתם מבחינתכם, מדוע אתם כועסים על עצמכם, ממה אתם מפחדים אל מול המטרה.
ואל תשתלבו באותה נטייה טבעית שקיימת למין האנושי לבוא ולהאשים את הבחוץ, לבוא ולצפות לעזרה מבחוץ, לבוא ולצפות שמישהו יעזור, שאלוהים תעזור. לא, אלוהים לא עוזרת לאף אחד. זה לא התפקיד שלה לעזור. היא סך הכל מראה מוחלטת למקום הרגשי שבו אתם נמצאים. זאת העזרה הגדולה, בכך היא עוזרת לכם. אתם ביקשתם מאלוהים בתחילת הדרך, כמו כל נשמה ביקום האלוהי הקיים. ביקשתם ממנה להגיע לאיזון רגשי מוחלט, לאושר מאוזן בכל סיטואציה בלתי מאוזנת, להיות בלתי נזקקים, להיות בנתינה ובשלווה בכל אפשרות. אז היא אמרה, בסדר גמור, אז אני אהיה מראה מיידית, אתה תהיה לא מאוזן, אני אראה לך חוסר איזון, ואתה תצטרך להתאזן מול חוסר האיזון הקיים. זה מה שביקשת, וזה מה שכולנו ביקשנו פה. בשביל זה אנחנו פה. והידיעה הזאת, היא צריכה לעזור לנו מאוד, אבל אנחנו שוכחים. וסורן גם היה שוכחן. ועכשיו אתם השוכחנים. לא לשכוח. מעכשיו והלאה, הכל פה על אחריותי. אם אין משהו בחיי, עליי לבדוק איפה ברגע שאינני נמצא מאוזן, ומה עליי לעשות. מה עליי לעשות. ואין פה מקום להאשים אף אחד חיצוני. הכל פה עליי. אף אחד לא יעזור לי. ואם זה כואב לכם, תבכו. כי מה זה אומר? זה אומר שאתם בודדים. זה מה שקשה פה. כי כאשר אתם הולכים עם האמונה ביד ביד, מגיע כאן תשובה מאוד ברורה ופשוטה. אתם לבד ביקום. אתם לבד. אף אחד לא יכול לעזור. אין פה אחריות של אף אחד לתת לכם שום דבר. ואתם פוחדים פחד מוות מהבדידות. אדם בודד ועצמאי לעולם לא יהיה בודד. כי ברגע שאדם לא נזקק, הוא מתחיל להיות מאוזן ושלב, ומתוך השלווה והאיזון שבה הוא נמצא, הוא הופך להיות גורם משיכה מאוד גדול אל כל הסביבה שלו, וכך הוא מעולם לא ירגיש, וככה גם אתם תרגישו יותר ויותר ככל שהזמן יעבור, מעולם לא ירגיש יותר מחובק, יותר מאוזן ויותר מלא באהבה, במשפחה, בילדים, בזוגיות ובהכל. אבל אדם כזה צריך להיות בתוך זוגיות, מתוך החלטה שהוא מנותק מההשפעה הרגשית של האחר. ממש מנותק, כמו שסורן אמר קודם. שיכעס הגבר שאני אוהבת, לא נורא, יעבור לו. שתיכעס ותשתולל, לא נורא, כל עוד היא לא אומרת משהו שמדויק לשינוי הרגשי שלי, בסדר גמור, זה יעבור לה, אני פה לידה, עד שהגל הזעם הזה יעבור. זאת הדרך לחיות ביחד. לחיות ביחד לבד. ובשביל זה עליכם לקבל את המשמעות בצורה מלאה, והיא לא מפחידה. אתם לבד ביקום. היקום מיוצר ברגע אחד מרגע שבו אתם נמצאים. אין אף אחד שקיים סביבכם. זאת אמת. אתם מייצרים מרגע לרגע את כל מי שנמצא סביבכם. לעומת זאת, הם מייצרים גם אתכם. וכך נוצרת ההרמוניה האינסופית הזאת. כך החיים שלכם מחוברים אחד לשני. זאתי, זה הגידים, זה אדם, זה הגוף כולו של אלוהים. כל תא בנפרד, מעולם לא מתכוון להתחבר עם תא אחר, אבל רוקד מיידית עם התא שלידו, באמונה מלאה. שכל עוד הוא ירגיש בטוב, הכל יהיה טוב. אלוהים תחליט את כל השאר. התפקיד שלנו זה רק להיות מאושרים. אז בוא נהיה מאושרים ונשים בצד פחדים על העתיד, ופחדים ממחלות, ופחדים כלכליים, ופחדים מפגיעות, ופחד כזה, והכל הכל נשים בצד, ונתבונן על מה רלוונטי לי. ברגע הקיים לתחושה טובה יותר, באמונה מלאה שכך תגיב גם אלוהים. והיא אוהבת אתכם, והיא רוצה לתת לכם הכל. אתם בפוטנציאל לקבל הכל בגלגול.
הכל, את כל הטוב שאי פעם חלמתם עליו. אם מבלעדיו תרגישו יותר טוב ממה שחלמתם. אדם שחש טוב בלי מקבל הכל. אדם שחש טוב רק אם נתקע כל פעם מחדש. וזה ילדים רק בידיים שלכם. תאמינו. ועם זאת, תאמינו גם במעבר. אנחנו פה איתכם. הישויות מלוות אתכם. בכל מקום שאתם הולכים. אנחנו כאן עוזרים, תומכים, מחזקים, לוחשים לכם תשובות. ואם תהיו פתוחים יותר לאמונה שעליה סורן דיבר, כך תהיו קשובים יותר גם אלינו. תהיו קשובים לאנרגיה שלנו, לנוכחות שלנו, לאנרגיה שבה אנחנו מנסים לתת לכם בכל רגע קיים, על מנת שגופכם הפיזי ותודעתכם הרגשית תחלים יותר ויותר. אתם לא לבד. אנחנו פה איתכם. עברנו בדיוק את מה שאתם עוברים, והצלחנו בזה, ואנחנו לא כל כך מוכשרים. לכם יש כוחות אפילו גדולים יותר מאיתנו. וזה כבר נושא אחר. אבל אנחנו פה. תאמינו בנו ותנו לנו מקום בחייכם. תמיד נשמח לבוא ולעזור. כן, ילדים, שאלות. אני מוכחה משהו. בבוקר היה לנו פה קורס תקשורת. כן. ונדנו להתחבר לעלי העליון, העלי העליון שני שמולנו, וניסיתי לבדוק על מה סורן ידבר היום. עשיתי תרגיל לעצמי, שאלתי על מה סורן ידבר היום. והתשובה שקיבלתי שהיא על אמונה ולסמוך. וכשאמרת שהיום הולכים לדבר על אמונה, אני ככה נשארתי לרגע בפה פעור ש... כי זה מה ש... זה תקשור מצוין. לא, אז כך פתאום, אני עוד כל הזמן שאני לא מקבלת תקשור, בטטע וזה אני לא מקבלת, אבל פתאום פה אמרתי, אני אתרגל את זה רגע. זה אומץ, פשוט מאוד אומץ, להאמין לרגש ולשים את כל האפשרות של האמונתית, זה משחק נפלא. גם בבוקר שיחקנו והיה לי וואו, גם בבוקר בזה. וגם תרגלתי הבעת רגש עכשיו. כן, שזה אני לא יודעת להגיד בדרך כלל, וואו, אני לא, זה לא בלקסיקון שלי, ופתאום... יפה מאוד. אני יכולה להשתמש בזה. מצוין, מצוין. זה בדיוק, סורן, סורן כנראה, חשוב לו שאתם תבינו. זאת בדיוק החלטת האמונה. לשים את כל, את כל, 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 הביצים בסל אחד. את כל הביצים, זה מה שהיא עשתה, על מה סורן הולך. היום אני אבדוק את האמונה. היום אני אבדוק את האמת. אני אדע אם יש אלוהים ביקום הזה והכל מעבר או לא. אם סורן ידבר היום על אמונה, כך יהיה. ואם לא, אז לא, אני אמשיך בחיי ולא יקרה יותר מדי, לא נורא. זאת אמונה מלאה, וכך תמיד מגיעות התשובות. ועכשיו, אם הגיעה תשובה... זה עושה יותר אמונה, כשמגיעה תשובה... לא, מעבר ליותר אמונה, ידע. אם הגיעה תשובה נכונה בניסיון המשחק האמונתי שלה, זה אומר הכל. זה אומר שכל מה שמדובר קיים. עכשיו נראה אם היא מספיק אמיצה ללכת עם המידע הזה עד הסוף. כי האמונה הזאת עכשיו שכאן שמעתם מתוך מה שקרה פה יכולה להחזיק לכם ערב אחד ולהגיד, או, אם הייתה הוכחה כל כך ברורה לכך, הכל קיים. ולהחליט החלטה של זהו, זאת הוכחה מספקת, וללכת עם האמונה עד הסוף, או להגיד, לא, רגע, עדיין לא ראיתי את אלוהים, היא לא הופיעה עם סנדלים מולי. כשהיא תופיעה עם סנדלים מולי, אז אני אדע. שהיא תגיד בוקר טוב, הגעתי, אז אני אדע, ואז אני אגיד, הכל קיים. הבעיה שגם אם אלוהים תופיע עם סנדלים מולכם, יום אחר כך תגידו, לא, זאת לא הייתה אלוהים. די. הספק כבר לא רלוונטי. אם הייתה הוכחה כל כך ברורה, השתלבו באמונה, תרפו כבר, זה קיים. אתם לא צריכים עוד הוכחות, וככל שתרפו מעוד הוכחות, כך תקבלו עוד הוכחות. מי שירוץ אחרי הוכחות, תמיד יישאר ללא הוכחה, כי הוא אינו מאמין. אז קיבלתם פה הוכחה. עכשיו מה תעשו איתה?
בצורה ממליץ להמשיך ולהמשיך ולהמשיך, כן? את המשחק. כן, כן, המשחק זה סך הכל בישראל. כן, כן. אז עכשיו, קצת לשתף וגם שאלה. כן. זה בסדר? כמובן. בטח, זה סורן בדיוק דיבר על מה שאני עובד באופן אישי. כן. אתמול עשו לי טיפול לשמוע יותר טוב, כי אני לא שומעת טוב. כן. הסתבר לי שאני לא שומעת בגלל שהייתי גם בלידה משהו קרה, אבל אחר כך בתור נערה, משיגני קצת, דחו אותי בחברה, בתור נערה, בקיבוץ. כן. ובשביל לא להרגיש את הכאב, הנה עכשיו אני ממש מרגישה את העצבות הזאת, זה בא לי הרגיש. מצוין. בשביל להרגיש את העצבות הזאת, אם אני משחררת אותה, ברגע אני אשמע. כן. אני אשמע יותר טוב. כן. ואני כבר שומע יותר טוב. הנה, עכשיו אני מרגישה, עכשיו אני מבינה, לא הבנתי קודם, מה שסורן אומר, להרגיש, לתת לרגש להיות, הנה, קצת דמעות, כל הגוף מצומרר. לפני רגע הייתי נורא שמחה, עכשיו אני ממש עצובה. מצוין. ואני, עוד רגע אני בוכה. וזה בעצם מה ששורן אומר, וזה מה שאתמול עברתי בטיפול. ממש. להרגיש, הנה, אני מרגישה את זה פה, אצלי זה להרגיש בגב, אצל מישהו אחר אולי זה משהו להרגיש בגוף. גם בגוף וגם ב... זה, אני אפילו לא שואל את סורן, זה מה שסורן התכוון. זה בדיוק מה שסורן התכוון. והנה כאן הגיע, יש פה כאן אפשרות למה שנקרא לפעולה של אמונה. עד הסוף להרפות ולתת לדבר לקרות. אם יקרה, יקרה, אם לא יקרה, לא יקרה, זה לא משנה, זה מרגיש לי מדויק. ואלוהים גדולה, ובוא נראה מה היא תעשה. סורן מבטיח שהיא מדויקת מאוד. הבאה הרגשית הזאת שהיא תעשה אותה במקום הנכון, במינון המלא ועד הסוף, תפתור מיד את הבעיה הפיזית, כי סורן כבר אמר פעם, ויחזור ויגיד על זה שוב, אדם שיש בו בעיות פיזיות נמצא במקומות של חוסר סגירת מעגל רגשית, בתחום כזה או אחר, ועליו לוודא איפה הוא עדיין מאשים את הבחוץ, ועדיין לא עשה השלמה רגשית עם עצמו, וביטא את מה שצריך לבטא בשביל שהמועקה תשתחרר, כאשר זה ישתחרר, הבעיה הפיזית תיעלם, היא תיעלם וזורה נבטיח, בין רגע, וזה גם המקור להישאר צעירים לנצח, זה גם נכון, ככל שאדם נקי יותר ממועקות רגשיות, כך הגוף שלו מגיב בהתאם. בגלל זה אנחנו חיינו 200 ויותר שנים. בגלל זה גם אתם תחיו יותר ממה שאתם חושבים. כי אתם תעשו עבודה בהתאם ותיתנו לזה לקרות. זקנה זה לא דבר מובן מאליו. כן, זקנה מגיעה תמיד. אבל מי אמר שזקן צריך להיות חסר אונים? ממש לא. אנחנו בגיל הרבה יותר מ-100 היינו חזקים, עבדנו, יצרנו, עשינו, היינו לבנים יותר, נכון? צריך לזהות איכשהו אדם מבוגר, נכון? אבל זה לא דורש שום דבר מזה. שום דבר, מחלה, חוסר אונים, כאבים ברגליים, בגב, בראש, בצד. למה שיקרה דבר כזה? בוא נפתור את המועקה הרגשית, נעבוד את העבודה העצמית, נשחרר את ההבעה הרגשית. או נפתור את הדילמה הפיזית שעליי לפתור על מנת להרגיש טוב יותר, וזה יעשה כל חיי, גם אם אני אגיע לגיל 150. אין סיבה למה לא. השאלה היא, עד כמה אתם מאמינים בתהליך ההרפאיה הרגשית והפעולה המדויקת, ועד כמה אתם עדיין בטוחים שכך הדברים קורים, כי תמיד אמרו שתחיה עד גיל 100 שנה, או הכי הכי קשה, הכי מופלא זה עד 120. 120, או אין אף אחד שאני מכיר שהגיע למה. למה? תחיו אתם עד 120. יש לכם כוחות? אם לא, זה אומר שיש מועקות רגשיות. תפתרו אותם ותראו שתרצו לחיות יותר. למה שלא תכירו גם את הנכדים של הילדים שלכם? אין שום סיבה למה. אז בוא תחפל את הנינים. נכון, למה לא? אם אתם רוצים בכך. אפשר, אפשר, אפשר. כל זה קשור אך ורק לך. חוסר הפחד, הפתרון הרגשי, ההרפאיה וההתקדמות וההתמודדות. וזה נמצא בידיים שלכם, וכולכם חזקים מאוד. עכשיו תהיו גם אמיצים. אמונה, אמונה, אמונה. כן, נפלא, נפלא. תודה רבה. כן. בהקשר של מה שסורן הרגע אמר, על שאנחנו צריכים להיות חזקים ולהרפות, אני חושב שכל... איזושהי בעיה פיזית מצפיעה באיזושהי חסימה רגשית. כן. אז
יש איזושהי חוקיות, כלומר, אם יש לי בעיה מסוימת, נגיד דרך כואבת, אז אני יכול לדעת שיש לי חסימה רגשית שם ושם, או... כלומר, מהבעיות שלי אני יכול להסיק מה, מה, מה החסימות הרגשיות שלי? פשוט קשה לי לזהות איזה חסימה רגשית יש. מצוין, זו שאלה, נפלאה. דבר ראשון, זה נכון שישנה חוקיות מסוימת. זאת אומרת, אם מדובר על איברים מסוימים, לרוב זה מעיד על רגש מסוים. לדוגמה, אם מדובר על ראש, לרוב מדובר על מחשבה מוגזמת, או התעסקות בתכנון מוגזם, או דאגה מוגזמת וכו' וכו'. אם מדובר על ידיים, לרוב מדובר על חוסר עשייה, חוסר נתינה, חוסר התמודדות, חוסר לקיחת אחריות, כתפיים, אולי עודף אחריות, גב, גם כן יכול להיות נוקשות מיותרת, רגליים, פחד מהתקדמות והתמודדות מול גורם מסוים, וזה כן אפשר להסתכל על זה בצורה כזאת. אבל זה לא יהיה נכון להסתכל על זה בצורה כזאת. מסיבה פשוטה שזה עלול לקבע אתכם במסקנות שלא תלויות באינטואיציה הרגשית שלכם. חשוב לרדת לאינטואיציה הרגשית, להיכנס פנימה לעומק, והדרך הנכונה לעשות את זה, וזה סורן מבקש להקשיב, כי זה לא כל כך פשוט. עליכם לקחת את הכאב, ולזהות מה תמון בתוכו. מה הרגש הנלווה לכאב? אז אם לדוגמה יש כאב מעצבן ונוראי בראש, מהו הרגש הנלווה לכאב? כעס? יכול להיות, אם זה הכעס, אז כאן נמצא הפתח לרגש עצמו. אז הגיע הזמן גם לכעוס בצורה מספקת במקומות המדויקים לכך, וגם לזהות מה הגורם לכך שאתם כועסים. אולי זה משהו בילדות, אולי זה חוסר האונים שאתם נמצאים פה ושם, אולי הם יודע, תראו, תשאלו את עצמכם מדוע אתם מרגישים את הרגש שטבוע בתוך הכאב. יש לי את חורים לדוגמה, יש דבר שנקרא חורים, כאב היום ונורא ומאוד לא נעים, לא עושה שום דבר, כן? אבל גם מאוד מאוד לא נעים. למה, מה אני מרגיש או מרגישה בזמן הסבל מהתחורים? מה אני מרגיש ומרגישה? חוסר אונים? עצב מאוד גדול? אז להיות עצובים, להביע את חוסר האונים, זה כבר יהיה אקט ראשוני להתמודדות אל מול הרגש עצמו. ואז לאחר מכן לשאול מדוע? איפה זה נוגע בי? מה המקום שבו הייתי חסר אונים? ואיפה אני מאבד אנרגיה שם עדיין? ומה עליי לעשות בשביל להפסיק את אותו מעגל של חוסר אונים? סליחה. זאת אומרת, בכל כאב תמון רגש. ההתבוננות המיידית ברגש הנלווה לכאב, כאשר אתם שוכבים חולים במיטה, מהו הרגש שנמצא בתוככם? זאת הסיבה. זאת אומרת, הסתכלו על הרגש שמגיע יד ביד עם הכאב הפיזי, ושם תמון הפתרון. בסדר? שאלה אם תמיד אנחנו יכולים לזהות את זה לבד. אם אתם אמיצים, אז כן. זה תלוי רק אומץ, זה רק האומץ. רק אומץ, והתבוננות פנימה מבלי התעסקות בדבר החיצוני. אומץ ותרגול. כן, כמובן, זה כל מצב של תרגול משפר את היכולות, בלי ספק. אבל האומץ הוא דבר ראשוני, זאת אומרת, אני חולה בשפעת, לא בגלל שהילד שלי הדביק אותי, או שיש לי שפעת חזירים בעולם כולו. אני חולה... במזגן שהיה. נכון, אז לא, יש כאן סיבה רגשית. מה אני מרגישה עם המחלה? מה אני מרגיש עם הכאב? שם נמצא המפתח לפתרון. בסדר? לא פשוט. סורן יודע שזה לא פשוט, אבל זה דורש אימון, ולא לדאוג לכל אחד יהיה את המחאוב הרלוונטי בשביל לבדוק את השאלה הזאת. אבל אל תתפתו לעולם החומרי, הפסיקו עם האגואיזם, הפסיקו עם השלכת אחריות עליו מסביב. יהיו עם עצמכם, יהיו עם עצמכם. כן. אין כאב שהוא אובייקטיבי כאילו... אני שואלת אם אין כאב שהוא אובייקטיבי, נאמר הריון, ויש כאב גב, ויש צירים, ויש כאילו כאבים שהם... מאוד אובייקטיביים, כמובן. יכול האובייקטיבית. זו שאלה נפלאה, ובמיוחד שנגעה בנושא הריון. אסורן יענה על זה בשתי דברים, כן? ישנם כאבים שמשמעותם זה נושא פיזי, שאפשר להגיד שמתקשר ישירות למצב רגשי, אך הוא נושא פיזי. לדוגמה, ישנם אנשים שצריכים לחלות במחלה ובשפעת, וכאשר הם חולים בשפעת ובקושי, הם מרגישים מאושרים. אושר יצר את המחלה. זאת אומרת, מצב השכיבה במיטה, זאת הסיבה לכך שהם חולים. הם רצו לשכב ולנוח במיטה.
הגיע הזמן, הנה אובייקטיביות, זה רגש גם כן, אני חולה אבל אני מאושר, לא הייתי מאושר ככה חודשים, תודה לאל שאני חולה, כולכם מכירים את ההרגשה הזאת, זאת סיבה קונקרטית, יש כאן מקום וצורך למנוחה, או לדוגמה בזמן הריון, כאב כזה, כאב כזה, כאב כזה, אלו הם כאבים שמתחתם, מתחת לכאבים האלה לא יהיה יותר יהיה פחדים קונקרטיים לגבי הריון, הלידה וכו', אבל ישנה התרגשות. ישנה התרגשות, זאת אומרת, הכאב הזה מסמל התפתחות והתקדמות. הדבר הזה, התחדשות? יצירת חיים. יצירת חיים, יצירת יקום. אז כן, זה כאב שמאחוריו יש רגש מאוד ברך. כואב לי הגב, אבל אני מאושרת, אני הולכת להביא ילד לעולם. מצוין, זה הרגש, לא צריך לנבור יותר מדי. היא מאושרת, הכאב יעבור. או שתרפי בתוך הכאב קצת ותירגעי והכאב יעבור עם התחושה שתבוא שרוצה להתבטא החוצה. עכשיו סיסואל חייב לומר עוד משהו כאן, כי יש פה כל כך הרבה נשים יפות שהולכות לעבור את זה, גם כאלו שלא מתכננות, אבל זה יקרה, את כל נושא דווקא הלידה. נאמר לידה, בסדר, לידה זה דבר מרתק, זה דבר שיש בו כוחות עצומים, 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 עצומים של הבנה פנימית, הבנות ויכולות פנימיות וגדילה נשית בצורה יוצאת דופן. הלידה עצמה היא דבר שכרגע מתבטא בעולם החומרי הלא אמונתי, הבלתי אמונתי, כמשהו מאוד לא פשוט. וכך לידות נראות, מאוד לא פשוטות. ישנם אנשים שמנסים לברוח מחוסר הפשטות. זאת אומרת, ישנם אנשים שבוחרים, נשים כמובן, שבוחרות ללכת ולהסתמם בזמן הלידה, וישנן כאלו שבוחרות מזה ומחליטות שהן הולכות לעשות לידות טבעיות, שזה גם דרך לברוח מהפשטות שבלידה. לידה זה דבר מאוד פשוט. לידה היא כמו חיים. רגש מאוד גדול של כאב היום ונורא, והרפאיה מופלאה ואושר בלתי נתפס. אישה שתחליט לעבור לידה ללא בושה, תזכה בחוויה מופלאה. אישה שתחליט לכאוב באמת עד הסוף ולצרוח שכל הגג יתפרק, ואז היא תרפה בתוך השלווה, היא תחווה אופוריה בזמן הלידה. היא תחווה תובנות שיובילו אותה מפה ולהלאה, שהיא בעצם תשחרר סוף סוף את חוסר הביטוי הרגשי בבת אחת. לידה זאת התקדמות של גלגולים, אם היא נעשית בצורה נכונה. אך אישה צריכה להיות משוחררת עם מה שמגיע ברגע הקיים. עכשיו היא רוצה שוקולד, שתאכל שוקולד, היא תאכל את השוקולד הטעים ביותר שהיא אכלה. עכשיו היא רוצה לצחוק ולבכות, שתצחק ותבכה. עכשיו כואב לה, אז שתכאב ותצרח עד הסוף. אבל יש לידות צחוק, איך מגיעים ללידת צחוק? שטות! מה זה לידת צחוק? לידת צחוק, ישנם כמה נשים שצוחקות בלידה, שיהיה להם כל הכבוד, זה לא קשור. אל תרוצו לניסיונות לשפר את עצמכם ביכולת הלידה שלכם. תלדו כמו שהנשמה שלכם מבקשת. כואב, צורכים, בוכים, משתוללים, צועקים, כועסים על אמא, על הגבר, על הרופא, על כולם, משתוללים, מפסיקים, עכשיו מפסיק הכאב, נחים ונהנים מהיקום. ללא מחשבה על מתי תיגמר הלידה. חווים מרגע לרגע נשיות מושלמת. זה חלק ביצירת היקום. יצירת היקום משמעותו היא הרפאיה אינסופית, כך אלוהים ברא את כולנו. אישה זכתה באפשרות לחוש את האלוהות עוברת דרכה בעזרת הלידה עצמה, והיא זכתה לחוש את החוסר שליטה המוחלט שבצורתו היא אמורה לחיות את כל חייה. נשים יקרות, לאבד שליטה, יהיו באמונה, הכל יהיה בסדר, כל עוד יהיה אובדן שליטה מלא, מלא, מלא. בסדר? כן. קצת קשה לספורטאיות ורקדניות. סורן לא שמעת לחי. לא, בלידה זה קשה לנשים, שמתי לב, וככה על פי סקר שוק של נשים שהגוף שלהם, בטבעי שלהם מאוד מוחזק, אם זה ספורטאיות, אם זה רקדניות, החוסר שליטה הוא... הוא דבר שקשה לעשות, וכמובן כי הם כל הזמן מנסות לשלוט על הגוף שלהם. לעומת זאת, נשים שרוקדות
פועלות בתחום הפיזי, לא מתוך ניסיון שליטה על הגוף, אלא מתוך ההנאה שבדבר, יולדות נפלא, צורה מבטיח. זו כבר דילמה קשורה רגשית לאישה עצמה שמנסה לשלוט בתחום הספציפי הזה שקשור הגוף הנשי. לא כדאי לשלוט, ליהנות מספורט, ליהנות מריקוד, ליהנות מיוגה, אבל לא לנסות ליצור שום דבר פיזי מזה. ליהנות פשוט. אז אני אמשיך עם שאלה. כן. יכולים לבוא ולשחרר אותם, פשוט לעשות את העבודה. זה מי שמודע. אבל יש לנו סבים בני 90, שעברו שואה, אין את מי שיבוא ויעשה להם את ההרצאות האלה, אם כן אני כשליחה יבוא ויעשה את זה, אבל הם שם עם... תפסה אותם בזקנה, פתאום איזה כאב, איזה... איך אני יכולה לבוא ולעזור לאנשים האלה? דבר ראשון, סורן לא מצפה שכולם יבינו את הדברים הללו. אין מצב אידיאלי בנושא. זאת אומרת, ישנם אנשים שבאו לגלגול של חוויה רגשית מאוד מסוימת. זאת אומרת, חוויית המועקה הפיזית והתסכול הפנימי שלא מתבטא, זאת חוויה רלוונטית למספר אנשים. ואלו אנשים שקשה להם לבטא רגשות, הם נמצאים בחוסר, בשליטה מוגזמת. זאת הסיבה, סורן חייב לומר, שברוב המחלות של אובדן השליטה הפיזית, אותם אנשים חווים אותם. אותם אנשים שהם בעלי שליטה רגשית, שהם חיים את חייהם סביב שליטה, לרוב הם אלו שחולים בפרקינסון, הם אלו שחולים בכל מחלות אובדן השליטה. וזה דבר, זאת עם מחלה, סורן קורא למחלה מסוג המחלות של אובדן השליטה הפיזית, וגם אובדן שליטה תודעתית, חוסר זיכרון. זאת, אלו הן מחלות תקופתיות. בעתיד לא יהיו מחלות כאלו יותר, כי לא יהיו אנשים שיפחדו לאבד שליטה. אבל אותם אנשים בחרו לעבור גלגול רגשי מסוים, על מנת שהם יצליחו להתקדם בעתיד למקום שאליו הם רוצים להגיע. כל נשמה בוחרת להתנהל אל מול פחדים מסוימים בגלגול. אז אם לדוגמה יש אדם שמפחד פחד היום ונורא מפגיעה פיזית, לרוב הוא יעבור חוויות עם פגיעה פיזית עד שהוא יחווה מספיק את הרגע שיוכל להתקדם איתו. אם זה אדם שפוחד פחד היום ונורא מנטישה, מקרבה ואז פגיעה, אז הוא חווה חוויות בהתאם. אותם אנשים שעברו חוויות קשות בחייהם עשו את זה מתוך בחירה נשמתית. ואדם שלוקח גלגול אחד וחווה סריה של חוויות מאוד קשות, הוא בעצם חווה גלגול שייתן לו הרבה מאוד פתרונות רגשיים בהמשך. וכך הוא מאבד הרבה יותר תהליכים רגשיים. כי פעם נוספת, דבר קשה גורם נגרם לאדם כאשר הוא לא מצליח להביע את הרגשות הזאת, את הרגש באופן עצמאי. אז הוא היה חייב לעבור גורם פיזי שיגרום לתנועה רגשית. ולפעמים צריכים לעבור דברים מאוד קשים. הנשמות האלו בחרו להתמודד מול הרגשות, והם בוחרים את חייהם בתת המודע גם עכשיו. ורבים מהם אולי לא יכולים להכיל את המידע שסורה מדבר עליו. ואולי כן. אם כן, המידע יגיע אליהם. וזה לא אחריותכם, זה אחריות של הנשמה בלבד. אז אם מדויק לילדה היפה לבוא ולהגיד לאנשים את הדברים, שתגיד. אם לא מדויק, כנראה זה לא נכון. בסדר? כן. כן. אני כבר עוסקת כמה חודשים עם בסוג של, נקרא לזה מדיטציה של אופונופון. סורן יודע על מה אני... לא, לא. אז זה שיטת הרפיה, שחרור מהוואי, עתיקה מאוד, שהגיעה למערב דרך... בקיצור, בדיוק מדובר על האמונה. להאמין, לא לבקש מאלוהים כלום, כי אין לו תפקיד, גם לבו מי שמעת. אבל להאמין שיש איזה כוח למעלה, שאנחנו לא יודעים, לזה אנחנו קוראים רוחני, נגיד,
ולאהוב אותו, לאהוב אותו, לאהוב אותו, ולהצטער על מה שעולה לי מתוכי, ומבקשת סליחה, סולחת, ותודה רבה, ותודה רבה, ותודה רבה. ואני עושה את זה המון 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 פעמים ביום, וההסבר הוא שפסיכיאטר הגיע לזה, לזה שהוא עושה את זה, הוא מנקה את עצמו, הוא מרפא את האחרים. בלי שיש לו מגע איתם, וזה עובדה שהם נרפאו המטופלים שלו. והנקודה היא לא להתעסק עם העבר בעצם, לנקות כמו בער דיסק, אבל עם חוק לגמרי שלא יהיה במחשב, לא רק בסל המחזור, זה דימוי, אלא למחוק לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז הנה למשל, הרגש הזה שהיה חווי בי, שבתור נערה בגיל 15 לא אהבו אותי הילדים בקיבוץ, ומאוד סבלתי מזה, והדחקתי את זה, כי פחדתי למות מזה כנראה, לא יודעת לאבד את עצמי, אז הדחקתי ככה, בלי לדעת שאני מדחיקה, ועכשיו, איך ישר האוזניים אמרו טוב, אז היא לא תשמע, ואז היא לא, היא תתנתק מהסביבה, אז היא לא תסבול, כי לא תשמע ש... או גם לא תראה טוב בעין, וזה. ועכשיו שאני, הנה אני שוב פעם עולה לי העצב הזה, שאני מדברת על זה, ועולה לי העצב, והאופונופון אומר לשחרר, לשחרר, לנקות, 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 ואז יש מקום לאהבה, יש מקום לזה, וזה האמונה בעצם. מציאה. האלוהים שלנו. מציאה. בלי ספק זה חלק יפה. זה חלק מצוין ומדויק. היא צורה מאוד נהנה לשמוע שיש חלקים שמובעים בצורה יפה כזאת ומדויקת כל כך. הבעיה שיש חלק עצום נוסף, שזה הדיוק המעשי היומיומי. שזה הבחירה בפעולה מדויקת, כי אם אדם, ולא משנה כמה יביע תודה ויבכה, יבכה רגשות, אך אם איננו יהיה מדויק, ולא ימשיך לפעול בדיוק מרגע לרגע, עדיין הוא ייתן לעצמו סיבות לבכות עליהם. זאת אומרת שאותה אמונה של האופונופונו צריכה לקבל ספר נוסף, חשוב מאין כמוהו פנימה, ואז היא תהיה נפלאה, שתעביר לאופונופונו את זה, את המידע הזה. אני יכולה לתת לך דוגמה למה הוא מבקש ככה? כן. את באופונופונו ותודה, וזה ברגע הוא מרגיש אותך, אז פה ברגע... לא פעל בפעילה המדויקת שאת מאמינה בה, ואז פה יש... ואז הולכים לאופונופונו, ויש עוד משהו חדש לבכות עליו, וזה לעולם לא נגמר. לא, זה עוד פעם לבקש את הסליחה, ומצטערת שעשיתי לך, והכל בתוכי וכזה. המחשב קיבל וירוס חדש. שגם עליו צריך לעבור את ה... נכון. אז זה... את השאר כבר עסק. זה יופי, כי דייקת לנו עכשיו, אני גם לא בדיוק הבנתי למה סורה מתכוון, כי האופונופונו אני יודעת. ועכשיו דייקת לי מאוד את מה שסורן, את ההשלמה של סורן. מציין. כן. אז דיברת בתחילת בהתחלה דיברת על אמונה דתית. כן. ואני באה מבית דתי. כן. ואני כאילו, אנחנו עם יהודי, אני באה מבית דתי. בכל זאת, יש לזה איזושהי משמעות. כאילו, לא יכול להיות שאין לזה בכלל... אני לקחתי את המקום של אמונה שדיברת עליה, שאני מאוד מתחברת לזה. אבל עדיין, אני מבינה שהאמונה הדתית היא באה מתוך שליטה וכן הלאה. ואת רוצה לומר לי שאין לזה שום משמעות בכלל? ממש לא, ממש לא. כל הדתות בהיסטוריה האנושית הגיעו ישירות מאלוהים. הבסיס שלהם, הספר שלכם נכתב בלי ספק ממקומות מרגשים ביותר, הספר כולו הוא סיפורים אנושיים, מרגשים, זה הכל. קרה כך, היא בגדה בו, הוא עשה את זה, מלחמה, כל הדברים היפים שבחיים. אהבה, מלחמה, לא היה פה משהו ממעבר יותר מזה. נגזר מזה חגים, נגזר מזה... לא, נפלא. יחסי נפלא, נגזרו מזה דברים נפלאים. בבסיס האמונתי של כל דת, תמון אמונה. משם ועלה הגיעו האנשים באלפי שנים והטילו על האמונה הזאת את כל מה שצריך על מנת לשלוט בעזרתה. ולכן הדת הפכה להיות מה שהיא עכשיו דת ולא אמונה. אפילו חומרים יותר מכולם. האמונה הבסיסית, אם היו קוראים האנשים את הבסיס, היו מקבלים את כל המידע הנדרש בכל דת. העניין הוא שעם הזמן אנשים לקחו ופגעו והרסו. אבל כן, בתוך הדתות האלו, בכל דת
קיים האמת הפשוטה והגדולה, וכל באמת נביא שהביא איתו את הדת, הביא את הפשטות שסורה מדבר עליה פה. משם והלאה הבטו את הדברים. אם זה היה אברהם שלכם, אם זה היה ישו, אם זה היה משה, אם זה היה בודה, שסורן חייב להגיד שכולם היו אותה נשמה. כולם באו ונתנו את המידע, אותו מידע, במילים אחרות לאוכלוסייה אחרת, ומשם והלאה לקחו שליטים ורודנים ועשו את כל הדברים שאפשר בשביל להוות את הדברים, להפחיד, לתת מצוות מיותרות בלי סוף אפילו, פשוט עשו מה שצריך בשביל לגרום לאדם להמשיך להיות מחובר לעולם החומרי ללא אמונה. מה המשמעות של עם יהודי? העם היהודי יש לו משמעות מאוד גדולה, זה משפחת נשמות. זה משהו מאוד מאוד יפה, יש משמעות מאוד גדולה של ביחד. אתם כעם יהודי נמצאים ברטט מאוד מאוד יפה וגבוה. אבל לאו דווקא בהכרח יותר מאחרים. לא, כולם בני אדם, כולם שווים ביכולת שלהם. זה נכון שהעם היהודי, מהרבה בחינות, היה בתקופתו העם הנבחר. למה? כי אברהם הוא האדם הראשון, הוא האב של העם היהודי, שבא ואמר אלוהים אוהבת את כולם. זה משהו שלא היה לפני, אלוהים אהב רק את מי שהיה הכי עשיר, את המלך, את כל השאר לא, אלוהים לא שייך אליהם, שייך רק לגדולים. יש את ילדי האלוהים וכל השאר סתם. ואברהם מה הוא אמר? לא, אלוהים יש אחד, אחד, והוא אוהב את כולם. וכאשר יש אלוהים אחד והוא אוהב את כולם, יש כאן בשורה חדשה ביקום כולו. כולם שווים. יש כאן רעידה גדולה שקרתה בעולם בזכות המידע הפשוט של היהודים. משם והלאה, עם הזמן הגיע המידע הזה לכל דת אחרת. אלוהים אוהב את כולם, זה כמו מחלה ויראלית. אלוהים אוהב את כולם, אלוהים אוהב את כולם. נפלא נפלא כבר 2,000 ו-3,000 שנה שכבר כל העולם יודע שאלוהים אוהב את כולם. זאת אומרת שהיהודים עכשיו שווים לכולם אם ירצו, אז מה אם הם היו הראשונים? הם עדיין כמו כולם. אבל, רגע אחד, אם היהודים היו הראשונים שהגיעו למסקנה שהם העם הנבחר, ומאחריהם כל האנשים בעולם הגיעו לאותה מסקנה שהם העם הנבחר, זה מראה על אנרגיה מסוימת. וכן, גם ישו, שלקח את הנושא הזה והעביר אותו יותר כלפי מעלה, הוא אמר, לא רק שאלוהים אוהב אתכם, אלוהים סולח לכם, הוא אמר את כל הדברים שסורן אומר פה, ממש את הכל, וסורן מכיר טוב מאוד את החבר הזה, ואין ספק שהוא ישות מאוד מאוד גבוהה. אותו יהודי, יהודי ורק שתדעו, אין נשמה שיותר נעלבת מכך שלא אומרים עליה שהיא יהודייה, או מתעלמים יהודית. אין, הוא היהודי הכי גדול שסורן מכיר עד היום. וחבל שהיהודים לא מבינים את זה. בכל מקרה, אותו יהודי הביא את המידע בעוד צעד קדימה, ומי יודע, אולי עכשיו העם הנבחר, היהודי, יהיה העם הראשון שיכריז על עצמו שהוא לא העם הנבחר. באותו רגע יהיה הצעד הגדול קדימה להרפאיה מלאה מאגו. ואם העם הנבחר יהיה העם היהודי שיכריז עליו כשווה לכל דבר אחר, כנראה הוא יהיה העם הנבחר פעם נוספת. בוא נראה. בכל מקרה המילים האלו יוצאות לראשונה על ידי גוף שנחשב יהודי. אז אולי זה קורה עוד פעם. היהודים האלו. כן. אני אעשה שאלה. רגע, אנחנו מתגלגלים בגלגולים הקודמים שלנו. אמרת שאנחנו אותה משפחה. כן. אנחנו מתגלגלים גם לא כיהודים? כמובן. כל אחד מכם היה הרבה דברים, הרבה מאוד. זאת אומרת, היינו גם נוצרים, היינו גם דברים אחרים. יש פה כמה שכאלה. יש כאלה שדבקו ביהדות כל הזמן. יש כאלו ויש כאלה. כל אחד מבחירותיו שלו. כן. אני לא הבנתי מה לדעתך התפקיד של אלוהים בעולם. מה הכוונה? כאילו, מה הוא עושה פה אם אתה אומר שאלוהים... מה היא עושה פה? מה היא עושה פה? כשאתה אומר שבסך הכל כשאנחנו נולדנו, אז אמרנו לאלוהים לשקף לנו משהו? לא, זה הרבה יותר. סורן ביטא את זה בצורה מאוד בסיסית, כי כולם שמעו את זה כבר הרבה מאוד פעמים. אז סורן עבר על זה מהר.
מה התפקיד של אלוהים בעולם? הכל. אלוהים היא הכל. אלוהים היא כל תא, כל אחד מכם, כל דבר שאתם רואים, זאת אלוהים. אלוהים היא האימא שלכם. היא הכל בשבילכם, ואתם הכל בשבילה. אין דבר יותר מופלא מאלוהים, בגלל שאתם מחוברים אליה, והיא מחוברת אליכם. העניין הוא שאתם ביקשתם אלוהים, מאלוהים בקשה אחת, לפני שבאתם והתגלגלתם לעולמות, לעולמות הפיזיים. אומרים, רק בקשה אחת ביקשתם, להיות מאושרים כמוה. והיא אמרה לכם, אם אתם רוצים להיות מאושרים כמוני, עליכם להפסיק לצפות לקבל, ולהחליט ליהנות מהנתינה. וכך אתם התחלתם את המסע של לימוד הנתינה, לימוד ההרפאיה מהציפייה, ההחלטה לעצמאות ולאושר אנושי שלא תלוי בשום דבר חיצוני. ואתם בגלגולים מתפתחים ומתפתחים לעבר האושר הזה, עד שיום אחד אולי גם אתם תהיו אלוהים. סורן מתכנן להגיע לשם גם כן. כולנו רוצים להיות מאושרים, ואם נהיה מספיק מאושרים, אולי נהיה כל כך מאושרים שנתפוצץ לאין סוף חתיכות, וכל חתיכה תהיה ממש כבן ובת בשבילנו, וגם אנחנו נהיה אלוהים. סורן כאשר יגיע לשם יגיד לכם, זה עדיין לא קרה. אלוהים יקרה לרגעים בוודאי, לא? לרגעים, אבל עדיין לא בצורה מודעת מספקת מישהו שסורן יוכל לבוא ולומר הוא אלוהים. כרגע סורן נותן לבאמת מיליוני נשמות, ואפילו ביותר מכך. אבל הוא עדיין לא יפוצץ לאושר מוחלט, הוא מאושר מאוד ביחס לאנשים בעולם הזה, בלי ספק. אבל עדיין לא יוכל להתיימר להיות שם. מכיר ישויות הרבה יותר מפותחות, שכבר הרבה יותר קרובות, ואפילו מקנה בהם. יש לו עוד מה לעשות. יש לו עוד עדיין. כמובן, ולא לשכוח של אלוהים, אלוהים היא בעצמה גם כן יש לה אלוהים, וגם היא מתפתחת עדיין לאנשהו. הסדר הזה הוא אינסופי. גם היא התפוצצה מגוף אחר של עושר מוחלט, שאותו גוף עדיין נמצא באלוהות גבוהה יותר. מעניין איך הם נמצאים. תמיד יש מקום לאן להתפתח. יהיו עסוקים בעצמכם. אין סוף הוא כל כך. אין סוף הוא אינסופי. יהיו עסוקים בהתפתחות שלכם, ותהנו מתוך התהליך. לא שום דבר מעבר. יש לי שאלה. כן. יש לנו עוד זמן לשאלות. כן. תחשבו. יש לי שאלה, רק המחשבה לשאול אותך שאלה, הלב שלי דופק מה זה חזק. לא, באמת, אני לא יודע עבור את זה. הלב שלי דופק ממש חזק. אולי יש לי פחד במה או משהו? יכול להיות שיש לה פחד. הנה, כולם מבית. כולם, זה הבאת רגש, פחד. אותו דבר, כל הזמן שאני שואל אותך שאלה, אני חושבת פעמיים, כי הלב שלי עומד להתפוצץ. כנראה, יש לה פחד במה. בסדר. אני מאוד מפחדת. לא נורא, איך שיכולה. רציתי לשאול אותך, לכולם פה יש שם ונשמה? סורה לא הבין? כל הנשמות שלנו, יש לנו שמות? יש כבר כמה שמות. אתם כבר עברתם מספר גלגולים, כן? כן. לא, נשמה. למה צריך שם? מה הכוונה? למה שם? שם לנשמה אחד יכולה לזכות באין סוף שמות. שם זה לא דבר כל כך חשוב. לא, פה אתם צריכים שמות שיקראו לכם, תוכלו לשמוע. הנשמה עצמה שהיא נמצאת לא בעולם חומרי, שם זה לא כל כך רלוונטי, נכון? בסופו של דבר, יקראו לכם איך שתרצו, זה לא, זה יקראו לכם, אתם כבר תסתובבו. לא, אני יודעת מה שאלת השאלה, פשוט אני רוצה לחדד את השאלה שלך. כן, כן, כן. אולי מלבד השם, תקני אותי אם אני טועה, אם לא הבנתי נכון, היא שואלת אם הנשמה שלה, עכשיו קוראים לה ריקי לנשמה שלה, אני יודעת מה השם. אם הנשמה. אני יודעת מה השם של הנשמה שלי, פשוט אני רוצה לדעת כאילו אם אתה... אם היא המשכית כזו, היא ממשיכה... כן. זה, הנשמה שלה לא חושב פעם זה ריקי, פעם זה רותי, לא משנה. לא, זה פיזי, זה משהו אחר. אולי תסביר את עצמי. לא, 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 אני לא יודעת להסביר את עצמי. אני רוצה שאתה תגיד לי, סורן לא הבין את השאלה, סליחה. לא, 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 בבקשה לשאול. היא שואלת אם הנשמה שלה, עכשיו, שלה, בגלגול הזה, היא איזושהי נשמה נצחית שלה. כן. שרצה איתה מגלגול לגלגול, לא משנה אם איזה גלגול. לא, עם השם עצמה, עם השם. עם השם עצמו. כמה שמות, זה אני רוצה לדעת. חשוב לי לדעת. עם השם עצמו. כן. כל כך חשוב להשם. כן, בדיוק. כמו שאתה סורן. כן, כן. אז עם השם שלי זה לב שלי, כאילו, אני אשמע. סורן הוא סורן במקום שבו הוא נמצא עכשיו.
לסורן יש הרבה מאוד שמות. סורן הוא סורן עכשיו כי זה שם קליט. סורן הבין שזה שם טוב בשביל שהרבה אנשים יוכלו להגיד כן, סורן, סורן, סורן. בשביל זה הוא בא עם השם, הוא יוכל לך לקרוא לעצמו אבי הוא גם, אבל אבי הוא זה לא אוניברסלי מספיק בשביל סורן. יש הרבה דרכים, זה לא כל כך, השם מוקלי בלבד. אל תשימו עליו דגש מדי, זה חומר, זה אותו מקום פריפרי, זה לא הבסיס, האנרגיה של סורן תמיד קיימת, תמיד יש לה שם אנרגטי, לא בשמיעה, אי אפשר לכתוב את האנרגיה, היא ברורה, היא קיימת ונוכחת, זה מה שאתם מרגישים באוויר, זה סורן, לא השם, שם זה משהו שמתחלף. אבל למה נותנים כל כך הרבה חשיבות לשמות, לאותיות? כי אתם נותנים חשיבות בלי ספק לדברים חומריים. אתם רגילים לחיות בעולם חומרי. אבל דווקא מתחברים לזה ממקום של רוח, לא של חומר. נכון, זו טעות, פריפרית נוספת. אבל זה דרך פשוט, דרך רגשית להבין בצורה לוגית את החוויה. למשל, אפרופו לידות וזה, הבחירה של השם. כן. לתינוק גם, זה לפעמים מסע לא פשוט. נכון, ואם הוא היה, אם היה יותר פשוט, היה נבחר שם יותר מתאים. זה סורן מפתח. ככל שאתם רגועים ושלבים יותר ובוכים שם מתוך שלווה, ככה שם מדויק יותר. אם אתם נוברים ונוברים בשמות עד אין סוף, לרוב מגיע שם שהוא סליחה, ליד. פשוט מאוד. השם עצמו הוא חשוב, שהילד ידע שקוראים לו. אתם צריכים את השמות בשביל שיבינו שידברו אליכם. בכל מקרה, זה השם לא בהכרח בונה את מצב הנשמה ומצב הרגשות. הרבה פעמים באים אל סורן ושואלים, האם לשנות את השם, האם זה יפתור? כמובן שזה לא יפתור שום דבר, תשנה את השם כמה שאתה רוצה. אם הפחד לא ייפטר, הוא ימשיך להיות אם קראו לך משה, או יהודה, או יצחק, זה לא משנה. אתה תשפר, תפתור את הפחד, עם השם הזה או אחר, אתה עדיין, זה לא משנה. זה כן, אם אדם מאוד מאמין בזה, ובוחר להאמין בזה ב-100%, כמובן שזה ישפיע עליו, אז לכן כדאי לאדם כזה לשנות שמות. אבל זה לא הסיבה, זה פריפרי, איפה הרגש פה? אלא אם באמת השם מרגיש לא נכון. אז במקום כזה זה רלוונטי. אז יש אנשים שסורן אומר להם, כן, תשנה את השם. בגלל שהנטייה שלהם זה להקשיב לנושא השמות והאותיות. לא שזה לא דבר נפלא, האותיות. עובדים אותיות כותבים, מידע עובר, מסרים עוברים, שמות זה דבר חשוב בסופו של דבר. נשים להם הרבה אנרגיות, לכל אופי, נכון, נכון, נכון. לכל מילה, לכל משמעות. סורן מחכה לרגע שזה כבר לא יהיה. שרק אנרגיה תתבטא באוויר. סורן יישב, ולא משנה מה הוא יגיד, ואם בכלל, כולם יהיו פתוחים לחלוטין לקבל אנרגיה. או, זאת הייתה תקופה נפלאה אז. וזה יגיע בהמשך. כן. אז בוא ניקח את זה עוד צעד אחד. שמות, וזה מתחבר למה שהיה בבוקר, איך סורן רואה את הנושא של הנומרולוגיה, שאנחנו משתמשים, נומרולוגיה, משתמשים בשם, זה תורת המספרים, שמשתמשים בתאריך הלידה ובשם, ואז מנתחים ואומרים לבן אדם גם מה הוא ומי הוא ומתי לעשות ככה ומתי אחרת ונותנים לו תוכנית חיים ואת כל זה. איך סורן רואה את זה? זה מאוד תלוי מה הנטייה האינטואטיבית של אותו אדם. זה הנושא שדיברנו בפעם הקודמת. אם אדם נמצא באינטואיציה שהיכולת שלו היא קריאה בקלפים, הוא רואה תמונה ודרך התמונה מקבל מידע, נפלא האינטואיציה שלו שם. אם אדם בעזרת חלומות או בעזרת התבוננות על קפה, האינטואיציה שם, ישנם אנשים שהיכולת האינטואטיבית שלהם קשורה במספרים ובאותיות. אז הם אנשים שקוראים במספרים ואותיות. אז מה שאני שואלת זה אם אני הולכת למישהי שקוראת במספרים ובאותיות בשביל לדעת... עתיד. לא רק עתיד, לא, זה לא עתיד, זה... יכולות, פוטנציאלי. מצוין, מצוין. אם היכולת... ייעוד של בן אדם. אם היכולת התקשור אינטואטיבית בעזרת כלים שכאלו, מצוין. אבל לדעת עתיד בזה... לא עתיד. האם כל אדם יכול לעשות את זה? לא, זה תלוי בנטייה. יכול להיות שדווקא היא כן מתקשרת בעזרת... זאת אומרת שיש פה תקשור מעבר ללימוד הטכני. כמובן, הלימוד טכני אף פעם. הטכני הוא לא מספיק. אחרי זה באה הנשמה ומציפה את זה. אף פעם לא מספיק הטכני. אדם צריך להיות באמת מחובר אינטואטיבית לכלי על מנת שיצליח לתקשר ממנו. אז אני רוצה לחזור לנושא של
כן. סורן יכול לדעת איזה גלגול בן אדם היה? כמובן. איזה גלגול היית פעם? כמובן, כמובן, כמובן. אני רגע רוצה להגיד משהו מילה אחת, אפרופו הטיפולים שסורן עושה טיפולים אישיים לכל בן אדם, בן אדם שבא אליו. כן, כן, כן. לא פחות מאשר פה בהווה, בטראומות מגלגולים קודמים שתפוסות לנו פה, והוא פף משנה. כן, אבל לעומת זאת, סורן מרבה לומר ולהגיד, ההתנהלות סביב גלגולים קודמים היא לא בהכרח רלוונטית, במיוחד לאדם שיודע לוותר רגשות ללא מחשבה, זאת אומרת שמוציא את המועקות הרגשיות מבלי הסתכלות על הגלגול הקודם. הבעיה, יש כאן בעיה בגלגולים קודמים. יש לכם נטייה לנבור בהם. זה מעניין, זה לא כל כך מעניין. בסורן יסביר גם למה זה לא מעניין. אתם בהתפתחות אנרגטית כל הזמן, הגלגולים שלכם תמיד היו גרועים יותר ממה שאתם נמצאים עכשיו, או פחות טובים. גרועים, גרועים, גרועים. אתם לא רוצים, אתם תמיד, אנשים רוצים לדעת מה הם היו בגלגול קודם. הייתי נסיך, הייתי זה, לא, לרוב הייתם אנשים מסכנים הרבה יותר ממה שהייתם עכשיו. וזאת הסיבה שאתם התקדמתם למקום שאתם, אין לכם יותר מדי מה לראות שם דברים טובים. לפעמים כן, סואן צריך להגיד לאישה מסוימת, את מפחדת מלהיפגע בגלל שנפגעת בגלגול קודם, אבל לרוב הוא לא פותח את זה יותר מדי, אלא אם יש צורך להראות משהו ספציפי מאוד מאוד לאותו אדם. העניין הוא שהתהליך הרגשי של הבעת הרגשות יביא איתו גם את המידע הגלגולי. הרגש בתוכו תומן תמונות ומידע וזמן. אדם שמבטא את רגשותיו בצורה מלאה לא רק נזכר במקרים שחווה בתחילת גלגולו, הוא נזכר בתמונות בצורה אינטואיטיבית וברורה ומלאה בגלגוליו הקודמים, והוא לא צריך לשמוע מאף אחד אחר לגבי זה. ואותה נבירה בגלגולים הקודמים הופכת להיות בריחה מהמציאות העכשווית. לכן גלגול זה דבר חשוב ונחמד, אבל לא צריך להתעסק איתו יותר מדי. וכן, אנחנו לרוב יודעים טוב מאוד איזה גלגולים עברתם, בגלל שאתם מדברים איתנו על זה כל הזמן הרבה פעמים. גם אתם וגם הנשמות שלכם בזמן השינה, וגם בין הגלגולים, ואנחנו הכרנו אתכם מלפני, לא פעם ראשונה אנחנו רואים אתכם, ואנחנו יודעים מה עברתם קודם, ולאן אתם, ומאיפה הגעתם, ומה אתם עושים נמצאים עכשיו. אבל יש את הישויות המלוות שלכם שבאים ואומרים לסורן, כן, הגלגול הקודם קרה כך וכך, חשוב להזכיר את זה עכשיו, או לא, אל תפתח את הפה על הנושא עכשיו, כי זה יגרום לאותו אדם עוד פעם לעוף לעבר חוסר התמודדות. רוב המקרים בתקופה הזאת אנחנו נמנעים מלהגיד על גלגולים. מדוע? כי זה לא תורם לשום דבר. לעומת זאת, אדם שמצליח להביע רגשות מבלי תלות בגלגולים ובעבר מקבל את הגלגולים בחבילה. תנסו, תן תראו. יכול להיות שרק מה שאתה לא יודעת. רגע, תלמה התחילה, ברשותך. אינפורמציה. ברשותך, בבקשה. יכול להיות שהיו חיות בגלגול הקודם? היי, היי. מה? בעלי חיות. לא בגלגול הקודם. אתם כבר הרבה גלגולים. מעבר. גם מעבר וגם... זה לא נכון להתבון איך הגענו לנושא הזה. זה קשור לאמונה, בסדר גמור. סורן, תשתה מים. סורן, יפה, סורן. בואו נשמור על... רגע, בואו נשמור עדיין. גלגולים לא מגיעים בצורה כרונולוגית. הם מגיעים מתוך צורך של נשמה לחוות חוויות רגשיות שבהם צריך לבוא פתרון. וצורך של נשמה כזה מגובה באינפורמציה של זמן, מקום, משפחה, תנאים וכו וכו וכו. אז אם אתם חיים עכשיו בשנת 2000 וכמה? 13. ואתם אחרי הגלגול הזה תרצו לחוות השלמה רגשית מסוימת שלא, שצריכה להתנהל בצורה מאוד ברורה, ולכן תבחרו לחיות דווקא בשנת 112. יכול לקרות. עדיין הגלגול יהיה סמוך לגלגול הנוכחי, אין פה זמן ליניארי. יש פה נזקקות רגשית להטמעה ותהליך ופתרון של רגשות. לכן ישנם אנשים שנעים בזמנים באופן מאוד בלתי נשלט, ואי אפשר להסתכל על זה. אנשים פה שהגלגול האחרון היה מלפני 2000 שנה, וישנם אנשים שהגלגול האחרון שלהם היה ב-5000 שנה קדימה, וישנם אנשים שהגלגול האחרון שלהם היה בכלל בכוכב חומרי אחר.
זה תלוי ברגש עצמו שאותו אתם צריכים לפתור. לכן דמיון זה דבר שמגובה גם מגלגולים אחרים. הכל קיים ביקום בשביל החוויה הרגשית הרלוונטית. וכן ישנם אנשים, נשמות שאומרות, רגע, אני צריך לחוות עדיין רעב פיזי מסוג כזה וכזה, לכן מתאים לי לעבור גלגול כאוגר בשדה, שיש לו בעיה. ישנם מקרים כאלה, לא יותר מדי. לרוב זה כן בהתקדמות של רטטים, ורובכם עברתם כבר מספר גלגולים יפים מאוד כבני אדם. זאת אומרת שיכול להיות מצב שהעתיד כבר היה. עתיד כמובן היה. עתיד כבר, העתיד לא קיים, תמיד, הכל קיים. אתם נעים, תדמיינו כאילו יש לכם מגע של משחק שחמט, ואתם נעים לפי הצורך הרגשי בכל זה, ואין זה שום קשר לזמן, מיקום. מקום, זמן. הכל קשור למנעד הרגשי, ישנם גלגולים, לא סתם פתאום אנשים מרגישים בפרפר, שאמא מגיעה אליהם, כן, אמא הייתה פרפר לחמישה ימים בדיוק. הייתה צריכה להרגיש פרפר, וישנם כאלו שעושים את זה, זה גלגול מוחלט. אלוהים, בבקשה, תני לי רגע חמש יום להיות פרפר. ולעבור ליד הילד להגיד לו שלום, זה קורה! כמובן, וזה מגיע, והנה אמא הייתה והלכה, זה דבר שקורה, זה לא, מיד אחר כך היא עומדת בגוף הנשמתי שלה, עוד פעם ליד עם חוויה רגשית נפלאה של היותה פרפר, אם צריך. אם זה גם סורן מדי פעם מחליט להיות ציפור לכמה זמן, אם צריך. הכל פתוח בעולם הלא חומרי, יש אין סוף, זה מה שקיים. סורן, אני פעם קראתי לך בלילה, אבל לא באת. הוא היה אצלי, הוא היה אצלי בסוף. רגע, רגע, ילדים, בבקשה. יכול להיות שלא באת, או שלא... אנחנו תמיד מגיעים. מי שקורא לנו, אנחנו מיד מגיעים. אבינו, אין זמן. אין מרחב של זמן וחומר. לא קיים. זה לא קיים. פעם נוספת סורן אומר, איפה שנשמה רוצה להיות, רלוונטי לה להיות, סורן נמצא בו, ועכשיו סורן הוא רלוונטי. כמובן, אין דבר כזה זמן ומקום. סורן אם רלוונטי לו לתת לקבוצה של אנשים, כולם יכולים לקרוא באותו זמן לקבוצה, רלוונטי לו רגשית להיות עם אותו בן אדם, הוא יכול להיות, לבחור, כמו שאתם בוחרים גלגולים בתקופה שם ושם, סורן יכול לבחור להיות עכשיו פה, ועכשיו פה, ועכשיו פה, והכל באותו זמן. אבל זה קיים באותה מידה. זאת לא התפצלות של סורן. אז אתה היית שם ואני פשוט לא שומעת. כמובן שאתם לא שומעים. רובכם לא שומעים אף פעם. היא לא היחידה. לי בחלום הבאת הפקודה. אם מצב כזה... אמרתי משהו. עשיתי, בטח שעשיתי. אבל תכננתי לעשות את זה. אבל הוא הגיע ואמר לי, אמרתי טוב ירד. יש אישור, כי התשבתי. סורן, רגע, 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 רגע. סורן נמצא כל הזמן עם מי שמבקש, וגם אחרים. אתם לא קשובים. איפה סורן הערב? הערב סורן נמצא פה ועוד באלפי מקומות אחרים. אלפי מקומות אחרים סורן נמצא. לכן סורן לא שייך לא לילד ולא לאף אחד. הוא בוחר להיות פה ולתת לכם, ויבחר להיות גם במקומות אחרים בהמשך. אני רוצה לשאול שאלה שקשורה למה שאתה לי. סורן, נגיד, במקרה אתה לי ביקשה שתגיע, ואתה באת וכנראה היא לא שמעה, זה קשור למצב הרגשי שלה באותו רגע? כן. לראות אותך, להרגיש אותך, לשמוע אותך? היית שם והיא הייתה... סורן יסביר, סורן. לרוב אתם לא מצליחים לראות ולחוש אותנו כשאתם מנסים יותר מדי. אתם עסוקים בלנסות, בלשמוע, בלקבל. תבקשו פשוט שאנחנו נגיע, ואז תרפו. לכו תעשו משהו, לכו תיצרו משהו, לכו תיתנו משהו למישהו. תהיו עסוקים בדברים אחרים, אז אתם תרגישו אותנו, אז אתם תשמעו אותנו. לכו תעשו כל דבר שירגיע אתכם, ואם זה לפני שינה, תגידו רק סורן, תבוא, תעצמו עיניים. ותתעסקו בללכת לישון, אז אתם כבר תשמעו אותנו. אתם תראו אותנו כאשר לא תנסו לראות אותנו. הניסיון הוא מטרה, המטרה היא ציפייה, הציפייה היא כאב ומצוקה, וכל זה יוצר מציאות של מחסור. ומחסור בעזרה
משמעותו חוסר תחושה שלנו לידכם. ילדים, סורן מאמין שזה מספיק. היה הרבה מידע שעבר פה היום. וזהו, אם הוא ביקש, אז לא. אם הוא ביקש, אז אנחנו נכבד. בואו ניתן ידיים. אז בבקשה, כן, ידיים, ידיים. שמאל מקבלת וימין נותנת. ימין נותנת. שמאל כף היד לכיוון התקרה, וימין כף היד לכיוון הבן זוג. שמאל למעלה לשמיים, ימין מוטה למטה לאדמה. שמאל למעלה, ימין למטה. לעצום עיניים. ועכשיו, הנשיפה השלישית, נתינה לאדם מימינכם. מי שעדיין לא יודע מי יושב לימינו, שיסתכל לרגע מי נמצא לימינו, כי אתם צריכים להשתלב בנתינה מלאה לאותו אדם. אתם לא צריכים להכיר אותו, פשוט לראות אותו בעיני רוחכם, בתמונה הכי נפלאה שאתם יכולים לדמיין. צוחק, מאושר, עם, ללא שום מחסור, לתת לו את הדבר הכי יפה שאתם יכולים לתת לאותו אדם. שאיפה ראשונה. נשיפה. שאיפה שנייה. נשיפה. שאיפה שלישית. נתינה לאדם ימין. לא לחשוב על עצמכם, להיות עסוקים, ולצייר בדמיונכם את הדבר הנפלא ביותר שאתם יכולים לתת לאותו אדם. שלווה, צחוק, הרפיה, אהבה. באהבה תתנו. לאדם את התמונה שיצרתם, שציירתם. נפלא. סורן מודה לכם מאוד. מבקש ממכם להמשיך ולהאמין. השליחו את עצמכם מצוק החומר והתמסרו לאמונה. אנחנו מבטיחים הכל יהיה בסדר. וגם אם לא, לפחות תהיו מאושרים. אבל הכל יהיה בסדר. הכל יהיה טוב. זאת הבטחה שלנו. אנחנו מדברים מניסיון. יהיו מאושרים ילדים. תודה רבה. תודה רבה לסורן.